שלום, מיכאל דושינסקי, ערב סוכות תשפ"ב בפראג, מאחל לכולם חג שמח ומועדים לשמחה לחול המועד הבא עלינו לטובה. אני קורא עכשיו את הקריאה לכל הימים של חול המועד, וביום השני עד וביום השביעי, שזה הושענא רבה, ערב שמיני עצרת. בחוץ לארץ זה גם ערב, בחוץ לארץ ערב שמיני עצרת, בארץ זה גם ערב שמחת תורה, כי שמיני עצרת ושמחת תורה זה יום אחד, בחוץ לארץ שני ימים. יש מנהגים שונים, יש דומה, בחוץ לארץ קוראים כל יום מספר מסוים של ימים בגלל מה שנקרא ספקה דיומה, בארץ חוזרים ארבע פעמים לארבעת העולים על אותו היום. לכן אני קורא את כל הקריאה של חול המועד, יום אחר יום, וכל אחד יעשה לפי מנהגו. שלום everyone, I wish everyone a good moed, חג שמח for Sukkot and for the days, the intermediate days. I'm reading from the second day, וביום השני, פרים בני בקר 12, אלים 2, etc. until the seventh day, which is הושענא רבה, and it will be divided and repeated four times in Israel every day, each day four times, four people are getting aliyah and they read the same thing for four times. And in the diaspora there are differences for the first ole and the second ole and the third ole and the fourth ole. Therefore I read all the days and everyone will go according to his minhag. I wish everyone very very joyful חג סוכות. אמן. וביום השני פרים בני בקר 12 אלים 2 כבשים בני שנה 14 תמימים ומנחתם ונזקיהם לפרים לאלים ולכבשים במספרם קם משפט ושעיר עזים אחד חטאת מלבד עולת התמיד ומנחתה ונזקיהם וביום השלישי פרים השתי עשר אלים שניים כבשים בני שנה 14 תמימים ומנחתם ונזקיהם לפרים לאלים ולכבשים במספרם קם משפט ושעיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד ומנחתה ונזקה וביום הרביעי פרים עשרה אלים שניים כבשים בני שנה 14 תמימים מנחתם ונזקיהם לפרים לאלים ולכבשים במספרם קם משפט ושעיר עזים אחד חטאת מלבד עולת התמיד מנחתה ונזקה וביום החמישי פרים תשעה אלים שניים כבשים בני שנה 14 תמימים ומנחתם ונזקיהם לפרים לאלים ולכבשים במספרם קם משפט ושעיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד ומנחתה ונזקה וביום השישי פרים שמונה אלים שניים כבשים בני שנה 14 תמימים ומנחתם ונזקיהם לפרים לאלים ולכבשים במספרם קם משפט ושעיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד מנחתה ונסחיה
וביום השביעי פרים שבעה אלים שניים, כבשים בני שנה 14 תמימים, ומנחתם בנזקיהם לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפטם, וסעיר חטאת אחד מלבד עולת התמיד, מנחתה ונזקה. חג שמח לכולם.